מטרת ההתכנסות הזאת היא יציאה לדרך להקמת יישובים חדשים במרחבי יהודה ושומרון בתאריך שפרסמנו, כ"א תמוז. שואלים אותנו מדוע אנחנו מפרסמים? אנחנו מפרסמים כדי לעורר את הציבור. היום המצב הוא של הקפאה מתמשכת, גם כשבונים פה ושם, אפילו בגוש עציון, דיברו על תוספת של כמה עשרות יחידות דיור, זה לא מספיק, זה לא עונה לגידול הטבעי אפילו, ואנחנו יוצאים בקריאה להפסיק את המדיניות הנוכחית של ההקפאה, ולצאת לא רק להגברת ההתיישבות ביישובים הקיימים, אלא להקים יישובים חדשים. יישובים חדשים זה ביטוי של כוח חיים, של ציונות, של המשך ביסוסה והתחזקותה של מדינת ישראל. אנחנו רוצים שכולם ידעו על זה. זה לא סוד, זה לא מחתרת, זה לא חסמבה. זאת אמירה של ציבור גדול. עיניך רואות איך בא הציבור לכנס פתיחה של יציאה לדרך להקמת יישובים חדשים. בכל יהודה ושומרון עלינו כרגע כמשימה לאומית לחזק את ההתיישבות. ההתפרעות המטורפת של הפלסטינים השטחי C היא בלתי נתפסת. הממשלה הזו מגלה רפיסות. הממשלה הזו מגלה רפיסות על המשילות שלנו, על המשילות שלנו בשטחים כאן ביהודה ושומרון, באזורים שהם בעצם האזורים בו נוצרנו, האזורים הכל כך חשובים לנו, וכרגע עלינו לעשות מעשה ולהקים יישובים חדשים כאן ביהודה ובשומרון, גם בנגב ובגליל ובכל מקום בארץ ישראל שלנו.